שוב צהריים טובים לכם צופי ערוץ 20, אני רובי יונה ואתם בתוכנית האימות. התוכנית היחידה שיש באפשרותכם להצביע מהבית ולבחור במועמד שאתם מתאימים לדעותיו, או באפליקציה של אתר ערוץ 20 או באתר עצמו, והיום יש לנו מספר נושאים מאוד מעניינים. הראשון, מימון משפטי לנתניהו, האם זה אפשרי שהוא יקבל תרומות או מימון המונים, או שמה זה פסול? נושא שני שיש לנו, חרמות על מוסדות אקדמיים ביהודה ושומרון. האם הדבר לגיטימי להחרים בתוך מדינת היהודים או שמא פסול? והנושא האחרון להיום, התאגיד. האם יש לסגור את תאגיד השידור או שמא להשאיר אותו במתכונתו הנוכחית? בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום. גיא, נתחיל איתך, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? מצוין, בואו תספר לנו מעט על עצמך. גיא לוי, מנכ"ל של חברת סטארט-אפ קטנה בבאר שבע. דוברו לשעבר של אמיר אוחנה, פעיל ליכוד ופעיל ברשתות. וסטארט-אפ, אני אשמח ככה מעט שתרחיב בנושא. אנחנו חברת הולוגרמה ישראל, אנחנו הזכיינים של הייפר VSN הבריטית העולמית, ואנחנו בעצם מתעסקים במקרני הולוגרמות. בקרוב אתם תראו את זה ברחבי הארץ. אם אנחנו רוצים ככה למקד את זה למה שנקרא האנשים הפשוטים כמוני, כמוך, איך אנחנו יכולים להבין איפה זה יכול לבוא לידי ביטוי בבתים של האנשים? לא, זה לא מיועד לבתים, זה מיועד יותר לנושא של פרסום בנקודת המכירה, שנגיד אתה תיכנס לחנות ותראה את הטלפון החדש של אפל מרחף לך מעל הראש. ואנחנו עכשיו עובדים על פרויקט מאוד מיוחד, שאנחנו רוצים לעשות צילומים של ניצולי שואה, שאחרי זה יוקרנו בעצם על ידי הולוגרמה, ואז בעצם דורות הבאים יוכלו לראות יד ושם. אני מניח שאולי בקשר איתכם אנחנו מנסה? בקשר עם כל מיני גופים, אנחנו פונים כרגע לכל מיני גופים כדי לקבל עזרה במימון, אבל זה פרויקט שאנחנו מריצים אותו בתוך החברה שלנו פנימה, והמטרה היא שבדורות הבאים יוכלו לראות ניצולי שואה כמעט בממד הפיזי. זה נשמע מדהים, עד כדי כמעט בלתי להאמין שאנחנו הגענו לימים כאלה שזה אפשרי. זה אפשרי. אני מאחל בהצלחה ענקית בנושא הזה. תודה רבה. ויש לנו את דביר, מה שלומך דביר? בסדר גמור, רומי. בוא נכיר אותך מעט, בוא תספר לנו על עצמך, מה אתה עושה, בין כמה, מהיכן. משפטן, בן 23, מראשון לציון, פעיל זכויות אדם, פעיל במפלגת מרץ, בעבר עבדתי במחלקת ניו מדיה של המפלגה, ומנסה לקדם את כל נושא של זכויות אדם ופרט. כשאת אומר משפטן, אני הבנתי ככה ציפור קטנה לחשה לי שאתה גם תואר ראשון וגם תואר שני סיימת ואתה בן 23. כן, תואר שני במשפט בינלאומי. אני חושב שמשפט בינלאומי זה כלי מאוד חשוב כדי להבין את המקום שלנו וגם כדי להבין הרבה מהמחלוקות הפוליטיות והדיפלומטיות שיש היום. אז זה בהחלט משהו שאני ממליץ לאנשים שמתעניינים בפוליטיקה ללמוד. אני שמח לשמוע, אתה מגובש בעמדתך האם מימון משפטי לנתניהו אסור או לא? אני חושב שעצם העובדה... אני לא רוצה לראות לך, אני רוצה קודם כל לתת לך הזדמנות, כן, להגיד זאת לצופים בבית. יש לך 90 שניות, כן, שלך, תשכנע את הצופים מדוע מימון משפטי לנתניהו הוא אסור. אני חושב שראש הממשלה נתניהו, בעצם מאז שהחל ההליך המשפטי נגדו, בוחר לא להתנהג כאחד האדם, כאיזשהו אזרח שנתון למרות שלטון החוק, שיש נגדו כתב אישום בעבירות שחיתות חמורות, ובמקום זאת בוחר באמצעות כל מיני טריקים וספינים להסיט את ההליך המשפטי לכיוונים שונים. ואחד מהדברים שאנחנו רואים עכשיו זה שבמקום כל אזרח אחר שמכניס את היד לכיס כשיש נגדו כתב אישום ומאמן עורכי דין ומשלם להם, נתניהו בוחר לפנות לבעלי און, בוחר להגיש בקשות שברור שנידחו לוועדת היתרים, לבצע פוליטיזציה של מנגנונים משפטיים שנועדו לרסן את נבחרי הציבור שלנו מדברים כאלה, ובעצם שובר את כל הנורמות הקיימות. לי אין ספק שהנושא של המימון המשפטי זו הסחת דעת של נתניהו, ועצם העובדה שאנחנו מדברים על זה עכשיו במקום לדבר על הנושאים החשובים שבהם הממשלה שלו נכשלת בלטפל, זו הצלחה שלו, ובוודאי שאסור לאשר לו לקבל מימון מבעלי הון, שזה כמעט שחיתות. אוקיי, אז אני רוצה להודות לך על הדברים, הם מאוד מאוד ברורים. אתה אומר שהמימון המשפטי הוא בעצם פסול, ולא רק שהוא פסול, זו בעצם הסתה של הנושאים, הנושאים העיקריים שצריך לטפל בהם. אני עכשיו עובר אליך, גיא. יש לך 90 שניות לשכנע את הצופים בבית מדוע כן צריך לאפשר מימון משפטי לראש הממשלה. זו המצלמה שלך, בבקשה. נתניהו לא אחד האדם. נתניהו לא אחד האדם, לא בגלל מי שהוא, לא בגלל האיש בנימין נתניהו, אלא בגלל תפקידו. מתוקף תפקידו הוא הנציג של הבחירה הדמוקרטית של העם.
הוא מייצג לא את עצמו, ולא הוא עצמו האיש עומד למשפט, אלא הבחירה הדמוקרטית של כולנו עומדת למשפט. אחד האדם, לא היו מושקעים 250 מיליון שקל בחקירות לגבי סיגרים, שמפניות, שוחד שהוא נלחם נגדו והתנגד לו ובסוף אחרים ביצעו אותו, או כתבות אופנה במדור וואלה. אנחנו, אם נסתכל על סיקור רועד שיוצא בתקשורת ליאיר לפיד, לגיבור התורן בשמאל, והליטופים שהם מקבלים בתקשורת, אם זה עכשיו גנץ, לפני כן זה היה בוז'י, וכל פעם מי שמגיע התור שלו, אין מה להשוות, זה הבן אדם המושמץ ביותר בישראל, זה הבן אדם המותקף ביותר בישראל, מחפשים אותו מבוקר ועד לילה, מכל מקום אפשרי, אם זה על ידי התקשורת ואם זה על ידי גורמים מסוימים במשטרה ובפרקליטות, הוא לא אחד האדם, ומה שהכוח שמופעל נגדו הוא לא כוח שאדם רגיל היה יכול להתמודד מולו, ולכן הוא צריך לתת את המענה הטוב ביותר למשפט הזה, ולא יכול להיות מצב שבו ראש הממשלה עומד למשפט ולא עומדים לו כל הכלים, כמו שעומדים לתביעה כל הכלים, אז לא עומדים לו כל הכלים לתת את ההגנה המיטבית. אז אם אני מבין את דבריך, אתה בעצם אומר שעל מנת להגן על עצמו בפני כל המתקפות או תיקים, יש יקראו תפורים ויש יקראו בעצם לגיטימיים, הוא חייב לקבל את התרומה או את מימון ההמונים על מנת לעמוד בזאת, אני מבין נכון? קודם כל כן, אני אומר, כי כאן זאת לא התנהלות רגילה, הוא מדבר כאן על אחד האדם. קודם כל אחד האדם יכול לקבל כסף מכל משפחתו, מחברים שלו, כדי לממן תרומו, כדי לממן לעצמו את ההוצאות משפט. לפוליטיקאי אסור, אבל לשם זה נולדה ועדת היתרים, שבעצם נותנת לו את האפשרות לבוא ולבקש את הדבר הזה, בתנאים מסוימים. כאן אנחנו רואים שהתנאים לטעמנו מתקיימים, בינו לבין פרטריג' אין שום אינטרסים כלכליים בישראל, אין חשש וחשד שהוא ישרת עבורו בהמשך בזכות הכסף הזה, הוא ייתן לו איזה שהם הטבות. הוא עד בתביעה אם אני לא טועה. הוא עד בתביעה, כן, אבל הוא עד טכני בתביעה. מתוך 300 ומשהו עדים שהפרקליטות הזמינה. והוא עד טכני בתביעה, לא נטען שנתניהו נתן לו משהו, אין לו אינטרסים כלכליים בישראל, אין שום סיבה הגיונית שהוא לא יקבל את זה, הוא נאבק כרגע לא בשמו ולא בשם עצמו, הוא נאבק בשם כל הבוחרים שלו שבחרו בו, ואנחנו דורשים ואנחנו רוצים שתהיה לו את האפשרות להגן על עצמו בדרך המיטבית. הם הלכו, הביאו פרקליטים חיצוניים, צוותים אדירים, הפעילו את כל הכוח שאפשר בלהב 4-3, הקימו עוד ועוד צוותי חשיבה וצוותי חקירה, 3 יבשות, 80 נחקרים, למעלה מ-300 עדויות. כרגע רואים את האמון הציבור, בסקר האחרון היה 42% חושבים שהתיקים האלה תפורים. אז למען הדמוקרטיה, למען הדמוקרטיה, ולמען המשך האמון של העם בשלטון החוק פה, אני חושב שצריכים לתת לנתניהו לפחות את הכלים להתמודד ולהילחם על חפותו בבית המשפט. ולפי מה שאתה אומר, ואני מניח שמה שגם הצופים בבית רואים, כמו היועץ המשפטי שכרגע אסר את הקבלה של 10 מיליון שקלים כמתנה מחבר תרומה על מנת להתמודד במשפט, אתה אומר שהוא בעצם לא מקבל את הכלים האלה. אני אומר שבוויקיפדיה, תחת הערך ניגוד עניינים, צריך להיות המקרה הזה, שהתובע הכללי הוא היועץ המשפטי, הוא זה שמגיש את התביעה, והוא גם זה שקובע איך ההגנה תתגונן מולו. אני רוצה בהמשך לדברים שאתה אומר לנו, להפנות לדביר שאלה. באמת אנחנו רואים כאן סכומי עתק שהושקעו בחקירות נתניהו, בפרסום האחרון שאני ראיתי זה הגיע ל-250 מיליון שקלים בכל החקירות יחד. כן. האם אנחנו בעצם לא קובלים את ראש הממשלה שלנו מיכולת להתגונן משפטית בזה שאנחנו לא מאפשרים לו את התרומות או מימון ההמונים? בוודאי שלא. הרי נתניהו בסופו של דבר טוען שההלוואה מפרטריג' תהיה בתנאי שוק. אז אם ההלוואה היא בתנאי שוק, למה שלא ילך לבנק? התשובה לכך לדעתי היא שנתניהו מעדיף להיות תלוי בבעלי הון שמקורבים אליו מאשר להיות תלוי בגורמים חיצוניים כמו הבנקים, וזה דבר שהוא פסול. אגב, זה גם לא רק נתניהו, גם במקרה של אולמרט לדוגמה, הוא לקח הלוואה מדוקטור אלמליך שהיה אמור להחזיר אותה תוך מספר חודשים, ובסוף 17 שנים ההלוואה הזו לא נפרעה, והוא בעצם היה תלוי בבעל הון חיצוני. זה מצב שהוא פסול. פואד בן אליעזר זיכרונו לברכה גם נחקר על הנושא הזה, אמנם לא הועמד לדין בסופו של דבר כי נפטר, אבל בסופו של אנחנו רואים שהרבה מאותן הלוואות לבעלי הון לא מוחזרות בסופו של דבר ויוצרות תלות שהיא פסולה. השאלה שלי אם אתה לא מצר גם על הכספים שבוזבזו בחקירות מראש הממשלה, כי בסופו של דבר אם 10 מיליון שקלים או 20 מיליון שקלים שמגיעים מבעל הון כזה או אחר, זה בסופו של דבר לא כספי הציבור, אבל הכספים שהושקעו בחקירות ראש הממשלה בתיקים שיש יגידו, כמו שציין חברנו אתה, יכול להיות תפורים,
זה לא כספים שבעצם אנחנו יכלנו להשתמש למטרות יותר טובות? כמו שוועדת היתרים ציינה באחת מההחלטות שלה בנושא המימון של נתניהו ובצדק, אין סימטריה בין נתניהו לבין התביעה. התביעה דואגת לאינטרס הציבורי, זו ההגדרה של התביעה. אתה מאמין שהיא באמת דואגת לאינטרס בוודאי הציבורי? בוודאי שאני מאמין שהיא באמת דואגת לאינטרס הציבורי, והעובדה שנתניהו עצמו נלחם על מינויו של מנדלבליט כל כך, למרות שהיו הוא היה המועמד היחיד עד כמה שאני יודע. הוא היה המועמד היחיד, אבל היו הרבה שהתנגדו לנושא הזה, כי הוא בעבר היה מזכיר הממשלה תחת נתניהו. ולא נחשפה עדיין הפרשה שאיילה חסון חשפה עם צווי איסור הפרסום, וניגוד העניינים שהוא יועץ משפטי לממשלה ופרקליט המדינה, לא היה הרבה דברים לא היו בזמנו, חשוב לציין. זה שהוא היועץ המשפטי לממשלה ופרקליט המדינה, זה המבנה המשפטי של מדינת ישראל ושל כל מערכות. אני רוצה לחלוק עליך, מי שאמור להגן על ממשלת ישראל, הוא לא יכול להיות גם זה מי שתובע את ממשלת ישראל, זה ניגוד עניינים מוחלט. אתה יכול לטעון שהוא לא יכול, אבל ברוב מדינות המשפט המקובל זה המבנה. זאת אומרת, היועץ המשפטי לממשלה הוא נמצא מעל ראש התביעה, וככה זה היה. כרגע אין לנו ראש תביעה. הוא אותו אחד, הוא לא נמצא מעליו, יש כאן אותו בן אדם. כי כרגע אין לך ראש של התביעה. אני רוצה שתשכנע עכשיו את חברנו, גיא, למה באמת אתה חושב שאסור לתת לראש הממשלה תרומות מבעלי הון למימון המשפטי? בבקשה. גיא, אני אשמח פשוט לדעת, למה לדעתך מה שהיה אסור לאולמרט ולפועד בן אליעזר ולכל עובד ציבור אחר שרוצה לקבל מתנות או הלוואות מבעלי הון, צריך להיות מותר לנתניהו? אני רוצה לשאול אותך, למה 11 מיליון שקל היום הולדת 90 של שמעון פרס שכולם התקבלו במתנות, בתרומות, זה בסדר מבחינתך? זה לא בסדר מבחינתי. אז למה שם הוא לא נשפט? למה אולמרט לא נשפט על ההלוואה? למה שרון לא נשפט על ההלוואה? אולי צריך לשפט גם שם. אולי זה בסדר. אבל מה שאנחנו רואים פה בכל אחד מהמקרים ובכל אחד מהדברים, אם אנחנו מדברים על תיק 4000, ואם אנחנו מדברים עכשיו על המימון, ואם אנחנו מדברים עכשיו על כל נושא אחר, יש חוק אחד לשאר העולם וחוק אחד לנתניהו. איך אתה מסביר את זה שבקשות קודמות של נתניהו לוועדת היתרים התקבלו? וגם איך אתה מסביר את זה שלמרות שחברי הוועדה פרשו, הם לא התקבלו, הורידו. נתניהו מינה את אנגלמן, אדם שמקורב לגוש הימין, להיות מבקר המדינה, עדיין ועדת היתרים החליטה לדחות את בקשתו של נתניהו, למרות שחלק מחבריה ידועים כמקורבים לגוש הימין. אנגלמן הוא אדם הגון, ואנגלמן יש לו את הדרך שלו. בגלל זה אנגלמן עכשיו הדיר את עצמו מכמה מקרים שבעוד רצינו שהוא יתערב בהם, כמו הנושא של מנדלבליט, והשאיר את זה לידי נציב ביקורת המדינה. הוא התווה את הדרך שלו בהתחלה והוא אמר שהוא לא חוקר פרסונלית וזה מה שהוא עושה. מה שאנחנו רואים למשך כל הזמן הזה זה התנהלות אחת, שאם זה בנושא הזמנת אוכל מבחוץ שהיה עם שרה נתניהו, אם זה בנושא תחזוקת הבית הפרטי, עכשיו זה אם זה בנושא המימון המשפטי, פעם אחרי פעם אנחנו רואים שיש דין אחד ל-62 שנים של מדינת ישראל ויש דין אחר לעשור האחרון שבו נמצא בנימין נתניהו. מה שהיה מותר לכל ראשי הממשלה בעבר, לנתניהו אסור. אבל זה לא היה מותר. זה כן מותר. פואד בן אליעזר הרי נחקר על הלוואה שלו. והוא לא נשפט והוא לא עמד לדין. הוא לא נשפט כי הוא נפטר. כי הוא נפטר, כי הוא אינו בן החיים. אהוד אולמרט קיבל עתי אספנות ב-1.3 מיליון שקל, שהם עתי אספנות שהם מה שנקרא מטבע עובר לסוחר, אתה יכול למכור אותם מהאינטרנט בעוד שנתיים ובעוד שלוש, כשהערך שלהם אפילו עלה, כי זה עתי אספנות. והוא לא עמד לדין, והשופט מזוז היה אז היועץ המשפטי למדינה ואמר, לא כל מתנה היא שוחד. וזה התקבל מעשרות אנשים במשך שנים, ומבחינתו זה לא היה שוחד, והוא לא בדק בכלל את המקרים ולא בדק מה הוא עשה למענם. נתניהו כאן על 700,000 שקל, שלטענתו זה 700,000 שקל, אנחנו טוענים שזה אפילו פחות משליש, במשך כל כך הרבה שנים מבן אדם אחד שהוא קיבל אותם והוא לא נתן לו שום דבר בתמורה, זה כן שוחד. יש דין אחד לכל ראשי הממשלה שהיו עד נתניהו ויש דין אבל אחר. אבל אתה חורג פה מהנושא. הרי לא. הנושא של התיקים הפליליים זה נושא אחד. אגב, אני מאמין לתביעה. אני לא מתיימר להחליף את שיקול הדעת של התביעה. השאלה העיקרית היא בסופו של דבר, האם אתה מאמין במוסדות אכיפת החוק במדינת ישראל, או שאתה לא מאמין להם? זה לא אלוהים, אני לא מאמין, זה בוודאי שזה לא אלוהים, אני אומר שיש בהם הרבה מאוד תקלות, אני חושב שזה מוסד מאוד מאוד חשוב שמדינה לא יכולה להתקיים בלעדיו. אבל בגלל זה אני רוצה לתקן את התקלות שיש בו, כמו שאתה רוצה לתקן את התקלות במערכת הפוליטית, כמו שאתה חושב שיש, אני חושב שהתקלות האלה קיימות במערכת המשפטית. אבל בנושא המימון, בנושא המימון, בקשות קודמות של נתניהו, אז אני חושב שכאן בכלל היה אסור לו לעסוק בזה. הוא הבן אדם שמגיש את התביעה, והוא כשפנתה לוועדת היתרים וביקשה ממנו
להגיש את חוות דעתו, הוא היה צריך להגיד לה, אני מצטער חברים, אני מנוע מלהגיש את חוות דעתי, תבקשו חוות דעת מגורמים אחרים. אבל גם בלי קשר לחוות דעתו של מנדלבליט, ועדת היתרים דחתה 4 בקשות קודמות, נכון, עוד לפני הבקשה הנוכחית. אז אני חושב שכאן בדיוק רדיפה סיסטמטית. זה לא מנדלבליט לבדו, אבל יש כאן רדיפה סיסטמטית, אין לי ספק לגבי כך. יש כאן רדיפה סיסטמטית, זה ש... בוא, איך אמר דרוקר, אם תשים עכשיו קלפי במשרדי ערוצי החדשות וערוצי התקשורת, כנראה נתניהו לא יזכה. מה זה משנה? אז אני יכול להגיד לך שגם בפרקליטות, גם בפרקליטות, אם תשים קלפי, אז כנראה שנתניהו שם לא זוכה. אז אתה רוצה שהמינויים לפרקליטות יהיו לפי הנטייה הפוליטית של הטובים? שבפרקליטות יהיה בהכרח רוב ימני? בדיוק ההפך. אני רוצה שבפרקליטות יתנהגו בלי איפה ואיפה, בלי אכיפה סלקטיבית. מה שהיה מותר לאחד זה מה שמותר לאחר. אם בבית של אולמרט היה מותר לקבל מיליון שקל לשנה לתחזוקה בבית הפרטי שלו בהחלטת ממשלה, ואם אולמרט היה מותר לקבל עתים ב-1.3 מיליון שקל, ואם אחרים קיבלו הלוואות ולא עמדו לדין, הבית הפרטי שלו. ראש ממשלה עדיין שעמד לדין בישראל על זה שהוא קיבל הלוואה. ואתה מסכים איתי שהיו כל ראשי הממשלה שהיו כאן בישראל קיבלו הלוואות בשלב כזה או אחרת ויותר מזה. נתניהו לא עומד לדין על זה שהוא ביקש לקבל הלוואה. נכון, אתה פשוט רגע מתנגד לזה שמקבל אותה ולתת את האפשרות להתגונן. הוא ביקש לקבל הלוואה ונקבע שכשמדובר בבעל הון, שהקשר בינו לבין נתניהו נוצר אחרי שנתניהו כבר היה בפוליטיקה, זאת אומרת בשנת 99-2000, יש חזקה ראייתית שהקשר הזה קשור גם למעמד הפוליטי של נתניהו, גם אם החברות ביניהם היא חברות אמיצה וארוכת שנים. אחלה, העניין הוא האם לפרטריג' יש איזשהו אינטרסים כלכליים בישראל? התשובה היא לזה לא. פרטריג' לא מחזיק בעסקים בישראל, נתניהו בתביעה, לא יכול להועיל לו בכך. אבל כולנו יודעים שיש פער משמעותי, כן? בין דיני ניגוד העניינים שחלים על עובדי ציבור לבין הסטנדרט הפלילי שחל על אזרח אני פרטי. אני פשוט נדעם, שנשיא המדינה מקבל 11 מיליון שקל בשביל יום הולדת, לא בשביל להגן על הבחירה הדמוקרטית של העם, לא בשביל להגן, אנחנו רואים בזה שהוא מגן עלינו. אנחנו רוצים כרגע לצאת במימון המונים. האם כל פעם נחזור למסיבה של פרס במקום להתעסק בעיקר? לא, זה לא העיקר. יש איפה ואיפה. אכיפה סלקטיבית היא בסיס כל הרוע מבחינתי. אם אתה לוקח את מערכת המשפט, אם אתה לוקח את מערכת המשפט ומכווין אותה, ועדת היתרים דחתה בקשות של הרבה אנשים שנשפטו בעבר. כשאולמרט הסתמן שהוא יעמוד לדין, מפלגת מרץ, שאני חבר בה, הייתה מהמפלגות הראשונות שדרשה ממנו להתפטר באותו רגע. לא הייתה סגירת שורות. גם אנשי ימין שראו מעטפות נכנסות וכספות שמתגלות, רצינו שהוא ילך הביתה. מעולה? אנחנו לא רוצים בן אדם מושחת. מעולה? נתניהו, בן אדם ששולט בתקציב מדינה של 500 מיליארד שקל בשנה. בית המשפט יחליט. אז נתניהו בן אדם ששולט ב-500 מיליארד שקל בשנה במשך 10 שנים. אני שם לב שהדבר היחיד שיכול למצוא הוא מאוד מאוד לוהט. אני רוצה לשאול דווקא אותך שאלה קטנה. במידה ולא יהיה ניגוד עניינים, לפחות לא לפי ועדת היתרים, ונתניהו כן ירצה לקבל, תקרא לזה מתנה, תקרא לזה תרומה, על מנת לסייע להגנה המשפטית שלו, האם אתה תתנגד לעניין? אני חושב שזה קשר, אבל מסריח. זאת אומרת שאתה, ואתה חשוב להזכיר ממחנה של מרץ, נכון? כן. אתה לא תתנגד בעצם שהוא יקבל סיוע משפטי כל עוד אין ניגוד עניינים. אני חושב שזה חוקי, אבל עצם העובדה שנתניהו שיש לו הון עצמי של 50 מיליון שקלים, הולך ומנסה לבקש לקושש תרומות לקבלת מימון משפטי, בעיניי זה כתם שחור. ואני באופן אישי לא מבין למה זה דרוש. ואני חושב ש... כתם שחור כמו 250 מיליון שקל שבוזבזו לכספי הציבור על מנת לחקור אותו? כסף שבוזבז כדי להילחם בשחיתות זה לא כמו כסף שנאשם מבקש מבעלי הון כדי להגן על עצמו במשפט. זכותו להגן על עצמו. אם ועדת היתרים תקבע שאין ניגוד עניינים, בסדר, זה חוקי. מבחינתי, זה עדיין לא תקין. אני אשמח שתגיב לדבריו. ה-250 שקל האלה לא נועדו כדי להגן מפני שחיתות. 250 מיליון. 250 מיליון נועדו כדי ליצור שחיתות, נועדו כדי ליצור פוטש פוליטי, וה-10 מיליון שקל האלה, הוא לא קיבל אותם לא ממך ולא ממני, זה כסף שהוא עבד בשבילו, זה כסף שהוא הרוויח אותו בכישרון ובידע ובכוח, ואם הוא היה עכשיו אזרח, הוא היה מרוויח עכשיו בזמן של ארוחת בוקר את מה שהוא מרוויח היום בשנה, בתור דירקטור בלוקיד מרטין או משהו כזה. אז האיש הזה מקריב את חייו ומקריב את... הכל למעננו, למען המדינה, למען ההצלחה שלה, ועכשיו אין שום סיבה בעולם שאנחנו ניקח לו רבע מהכנסות החיים שלו, מרבע ממה שהוא יצר בכל החיים שלו, רק בגלל שעכשיו אנחנו החלטנו להעמיד אותו למשפט. אם אנחנו העם נהיה מוכנים ללכת אפילו לגיוס המונים, וגם במצב הקשה הזה שיש היום בגלל הקורונה, המצב הכלכלי שקשה לכולנו, וזה כלל עולמי, אני רוצה להתייחס לנקודה של מימון המונים, אתה מישהו שתתנגד לזה, או שלהפך, אולי זה רעיון ש... אני חושב שלאנשים יש זכות להאמין במה שהם ירצו, כן? זאת אומרת... לא להאמין, אנשים שרוצים לתרום לסיוע המשפטי של ראש הממשלה שרואים אותו נאבק בלי יכולת להיאבק, בלי כלים, ורוצים לתת לו את הכלים. אתה תתנגד לאזרחים שרוצים לתרום? אני חושב שזה כמו אמונה דתית, להאמין שהפרקליטות... אני רוצה שתגיד את הדברים שלך למצלמה הזו. יש לך מסר שאתה יכול להעביר לצופים בבית,
30 שניות, בבקשה, זו המצלמה. אני מבקש מהצופים בבית לחשוב טוב מאוד, האם כרגע, באמצע מגפה כלל עולמית ומשבר כלכלי חסר תקדים במדינת ישראל, האם יכול להיות והאם זה תקין שאנחנו נתעסק באימון הוצאות משפטיות לראש הממשלה? האם הגיוני שראש הממשלה מבזבז עשרות שעות, ימים, דיונים, חוות דעת משפטיות, והכל כדי לקושש כסף ותרומות מבעלי הון? בעיניי זה לא תקין. אני חושב שאנחנו צריכים לתת לרשויות התביעה לעשות את עבודתן, ואנחנו לא יכולים לתת לנתניהו לקבל טיפול מיוחד בהשוואה לאנשים אחרים שגם הבקשות שלהם נדחו. מילות סיכום שלך, 30 שניות, בבקשה. טוב, אני חושב שזה בדיוק התרגיל. הם מנסים, כרגע נתניהו עסוק, כמו שאנחנו שומעים, מתקפות סייבר מסתוריות באיראן שמפוצצות תחנות כוח, משבר כלכלי עולמי שפוגע בנו קשות, משבר בריאותי בדמות מגפת הקורונה. בכל הדברים האלה, במשך כל השנים האלה, אנחנו מדברים על חמגשיות, אנחנו מדברים על עוזרת בית, אנחנו מדברים על גרביים במקרר, אנחנו מדברים על כל הדברים האלה, וזה בדיוק התרגיל שהם מנסים לעשות. אני רוצה להגיד לך תודה גיא, אני רוצה להגיד לך דביר גם תודה, אתם מאוד מאוד סקרנתם את הצופים, אני מזכיר לכם בבית, יש באפשרות כל אחד ואחת מכם הזדמנות להשפיע ולהצביע דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20 למתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. אנחנו כבר קיבלנו הרבה מאוד תגובות והרבה מאוד הצבעות. לפני שנצא להפסקת פרסומות, אני אגיד לכם שהנושא הבא לא פחות חשוב. התאגיד, האם יש לסגור אותו בגלל הפרות בוטות לצד אחד של המפה, או שמה זה חופש הביטוי ויש להשאיר אותו. יישארו עמנו. שוב צוהריים טובים לכם, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו באימות השני להיום. התאגיד, האם יש לסגור את תאגיד השידור שרבים יגידו שהוא הפך להיות פוליטי ומכספי הציבור? או שמה יש להשאיר אותו כיוון שזו פגיעה בחופש הביטוי אם נסגור אותו? בואו נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו להיום. נתחיל איתך, לירן, מה שלומך? מה נשמע, מה קורה? ברוך השם, בוא ספר לנו מעט על עצמך. אני לירן אוטיק, בן 34, חי וגר בתל אביב עם בעלי האהוב יועד. מה עוד? אני עובד כמנחה, יש לי תוכנית שנקראת סיפור הגאווה שלי. אוקיי, מנחה תוכנית, פה אם אפשר לשאול? ברשת, בפייסבוק, אפשר למצוא My Pride Story, סיפור הגאווה שלי, תוכנית שעוסקת בסיפורים על סובלנות וקבלה להדבקית של הקהילה הגאה בישראל, בעברית, באנגלית, גם כלפי העולם. זהו, זה מה שאני אוהב לעשות. אתה מגובש בדעתך לגבי התאגיד, אל תספר לנו אותה עדיין, רק תגיד לי אם כן או לא. התשובה כן. איזה יופי. אנחנו נכיר את המתמודד הנוסף שלנו להיום, הראל. כן. מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? ברוך השם. בוא תספר לנו מעט על עצמך, ככה שנכיר אותך. אני הראל, בן 18 השבוע האמת. מזל טוב. תודה רבה. אני פעיל בנוער הליכוד, מסיים עכשיו כיתה י"ב בישיבת עמית כפר גנים בפתח תקווה. וזהו. כשאתה אומר פעיל, זה בעצם מה שאנחנו רואים בהפגנות. מגיע להפגנות, אירועים, כן. נותנים תמיכה לראש הממשלה שלנו. ואתה, אני מניח שגם מגובש בדעתך שאנחנו צריכים, טוב, אתה יודע מה אתה תספר את זה לצופים. יש לך 90 שניות, זו המצלמה שלך. מה אתה חושב לגבי סגירת התאגיד, בבקשה. אחלה. תאגיד השידור הציבורי מבזבז לנו סכומי עתק בכל שנה. תקציב השנתי של תאגיד השידור הציבורי הוא 780 מיליון שקלים. 780 מיליון שקלים זה סכום בלתי נתפס, סכום שבאמת אי אפשר לעמוד אותו בכלל, סכום שבמקום להשקיע אותו בתאגיד שידור כזה, אפשר להשקיע אותו במערכת הבריאות, לפתור את כל החלאים שלה, במערכת הביטחון, להשקיע אותו בבעלי העסקים הקטנים והעצמאים שקורסים היום תחת הנטל, מאוד מאוד קשה להביא כסף לאוכל הביתה. במקום זה יש לנו תאגיד שידור שאי אפשר אפילו לקרוא לו ציבורי, כי הוא מפלה אנשי ימין על הדעות שלהם, ואנחנו שמנו לב להמון מקרים כאלה ממש לאחרונה, שאני אמנה אותם מן הסתם בהמשך. הוא גם מפלה, על פי דוח מבקר המדינה, הוא מפלה נשים ואנשים עדות המזרח, הוא מפלה כשהוא מגייס אותם לעבודה אצלו, ולכן אי אפשר לקרוא לו תאגיד שידור ציבורי, אפשר לקרוא לו תאגיד שידור פרטי שממומן על ידי כספי ציבור. אוקיי, תודה רבה לך הראל. אני רוצה לעבור אליך לירן. יש לך 90 שניות להציג את העמדה שלך. עכשיו אנחנו יודעים מה עמדתך, מדוע לא צריך לסגור את התאגיד. בבקשה. תאגיד השידור הציבורי נועד כדי לשקף את כלל הציבור של תושבי מדינת ישראל באשר הם, גם הקהילה הגאה, הקהילה הערבית, הקהילה האתיופית. התאגיד מפיק בכל שנה עשרות הפקות מקור של יצירה ישראלית לכל דעותיה וגווניה, גם את קהילה דתית, קהילה ימנית, קהילה לאומית.
ואפילו כקהילה מאוד פטריוטית, יש לציין. אם אנחנו נחשיך את תאגיד השידור, אנחנו לא נמצא את כלל תושבי ישראל מול המסך שלנו, ואנחנו נזכה לראות אך ורק צד אחד של המתרס, וזה לא מה שאנחנו רוצים. אוקיי, דבריך ברורים, אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. יש רבים שיגידו שבעצם תאגיד השידור הוא הפך לסוג של שופר פוליטי שמייצג רק דעה מצד אחד, מהצד השמאלי יותר. מה אתה חושב על זה? יש מה שנקרא צ'רי פיקינג, שזה אומר ללקט את מה שמתאים לנו. מרשי כאן אמר מנגד שהדעה שאנחנו מפלים את הימנים. אני חושב ש... אפשר למצוא דוגמה לכל דבר. אני דווקא רואה אחרת. אני דווקא רואה הפקות שמייצגות את ההיסטוריה היהודית, הישראלית, הלאומית, הפטריוטית, בהומור, בכלילות. אני רואה מגוון רחב של פנים וצבעים ושמות, וזה מה שאני רוצה לראות בתאגיד ציבורי. ואתה לא חושב שבעצם התאגיד, ברגע שהוא נמצא במתכונת הנוכחית שלו, ואפילו לא עובר לידיים פרטיות על מנת שיוכלו לפתח אותו, הוא לא באמת הופך להיות תאגיד לא ציבורי, אלא תאגיד של סקטור מסוים. מה שהופך תאגיד ציבורי לציבורי הם הקולות קוראים. ואני קורא לכל מי שצופה בנו גם היום, יש קולות קוראים להגיש הפקות מקור ויצירות מקור שמשקפות את כלל הקהילה והעם היפה שלנו. במידה ואנחנו רואים פחות או יותר מהיצירות האלו, זה אך ורק בזכות וברשות הציבור. אם אנחנו רואים יותר הפקות שמדברות על קהילה האתיופית לצורך העניין, אז כן, אפשר לומר שאנחנו מפלים את האשכנזים לצורך העניין. או אם אנחנו רואים פתאום איזושהי הפקת מקור ערבית, אז אפשר לומר איפה השפה העברית. הכל פתוח לכלל הציבור. אתה אומר שלדעתך אין מגמתיות לצד אחד, אלא פלורליזם שמשקף את כולם. אני מאלה שגולשים באתר כאן ומחפשים כל יום את הפקות המקור. אגב, לגבי תקציבים, אפשר למצוא את זה בכל מקום בחברה הישראלית. אנחנו מיד ניגע בעניין של התקציבים. אני רק רוצה ממש בקצרה לשאול גם אותך, הראל. קודם כל, להתייחס לדבריו. מה אתה חושב? יש פלורליזם כאן או שבעצם... אני, האמת, מאוד אהבתי את דבריו של איראן. הלוואי שהיה גם קשר בין הפלורליזם וריבוי הדעות לבין המציאות בשטח. חבר מועצת התאגיד לשעבר, אבירת, המועצה הממונה לתאגיד, הוא פרש ממנה והוא בעצם מספר שלדבריו, התרבות שבאה לידי ביטוי בתאגיד היא התרבות של תל אביב, לא התרבות של סדרות ולא התרבות של נהריה. והוא בעצם אומר שאין שם מקום לריבוי דעות, אין שם גיוון, אין שם שום דבר. כלומר, מישהו שהיה בתוך המערכת, אין שם ביטוי למסורת היהודית לדבריו. לגמרי, יש שם נטו מקום לאליטה השמאלנית ששולטת שם. ואתה, איך אתה רואה זה, שזה בא לידי ביטוי בתור צופה, כשאתה מביט בערוץ? איך אתה רואה את הניואנסים הקטנים שאתה מרגיש שאתה לא בעצם צופה בערוץ שידור ציבורי? אז ככה, יש המון דוגמאות. קודם כל, עובדה, הנה, דוגמה ממש ממש חדשה, ממש מעכשיו, הסיפור של התוכנית של קלמן וסגל, קלמן ליבסקינד והראל סגל, הורידו להם את התוכנית בניגוד מוחלט לדעתו של ברוך שי, ראש חטיבת החדשות של תאגיד השידור הציבורי. אגב, עוד יותר, פעולה הזויה לחלוטין, מנכ"ל התאגיד אלדד קובלנץ עשה בעצם את הפעולה הזאת של הריענון. של לוח השידורים, הוא עשה את זה בין מועצות. זאת אומרת, כשבדיוק התפנתה המועצה הקודמת, ובדיוק נכנסה המועצה החדשה, כשאגב שתי המועצות מסכימות בדעותיהן שזאת החלטה הזויה, ולא היה צריך לבצע אותה. אני אשמח שאתה באמת תגיד את הדברים האלה לחברנו לירן, תנסה לשכנע אותו. אני מזכיר לכם, הצופים בבית, שאתם יכולים להצביע באמצעות האפליקציה או אתר ערוץ 20 למתמודד שאתם יותר מתחברים לדעתו. תשכנעו אחד את השני, אני משאיר אתכם בינתיים לבד. יאללה, מעולה. לירן, אז השאלה שלי אליך. כן. האם זה נראה לך לגיטימי שבתאגיד שמכיל בתוכו אך ורק אנשי שמאל ועוד כמה עלי תאנה ימנים דוחקים את כל עלי התאנה האלה, דוחקים אותם החוצה, האם אפשר לקרוא לתאגיד כזה שמשקף אג'נדה מאוד מאוד חזקה פוליטית, האם אפשר לקרוא לו תאגיד שידור ציבורי? אני חושב שלא אתה ולא אני מדדנו את דעותיהם האישיים והפוליטיים של חברי התאגיד, ומתפקידם הוא להימנע אפילו מלומר מימנים או שמאלנים. אל תשכח שגם יש מרכז בארץ, ולא רק שמאל וימין, ולא רק שחור ולבן, ויש הרבה צבע. אני כן חושב שבאותה דוגמה, גם כאשר אמרת, התאגיד משמש את השופר התל אביבי, אנחנו נציין שביבי נתניהו, ראש הממשלה שלנו, החליט לא לתת תקציבים לאירוויזיון כאן בישראל, והפיל את כל התקציבים על הלוואה מאוד גדולה, שהתאגיד היה צריך לקחת וסוחב איתו כחובות ענק עד היום. אם רגע, אם כבר מדברים על רצון לשמור על... אמצע,
זה המקום שראש הממשלה לומר, אני לא משמש שופר תל אביבי, אני לא הולך לממן את האירוויזיון, למרות שהאירוויזיון היא תחרות בינלאומית, אתם, התאגיד, תיסעו בהלוואת ענק, שכנראה תצטרכו לסחוב לפחות ל-20 שנה הבאות. אני מאוד אהבתי שאתה מדבר על האירוויזיון, אגב, העלות של האירוויזיון הייתה באזור ה-50 מיליון שקלים, וזה שנינו מסכימים? 73 מיליון שקל. 73 מיליון שקלים. כשיש לך תקציב שנתי של 780 מיליון שקלים, ובנוסף לתקציב הזה, אתה גם כל הזמן חורג ממנו ופועל בבזבזנות. תחקיר עכשיו... בזבזנות, על מה אתה מדבר? הנה, אז אני אגיד לך, התאגיד הרי קם להיות אלטרנטיבה זולה ויעילה יותר לרשות השידור המנוחה, שבזבזה תקציבי ענק. בסופו של דבר, תחקיר של גלובס ממש מהימים האחרונים מגלה שמדובר פחות או יותר באותם סכומים. אגב, בנוסף לכך, כאילו יש ממש הפרש של אחוזים בודדים, בנוסף לכך, לתאגיד היום יש גירעון שעומד על אזור ה-40 מיליון שקלים. האם זה נראה לך לגיטימי שעם 780 מיליון שקלים אתה בכל זאת עומד על גירעון כזה ענק? עשית שיעורי בית של כלכלה ואני לא כלכלן. אני כן אומר, שוב פעם, שלתאגיד יש קולות קוראים לכל מדינת ישראל, ואני שואל את עצמי, למה לבוא בגישה של אכלו לי, שתו לי, לקחו לי. אם אנחנו מדברים על זה שאין מספיק דעה ימנית, או אין מספיק לאומניות בתוך התוכן של התאגיד, מודו אנחנו לא רואים יותר הפקות מקור, מה שנקרא, ימניות, לדעתך. זאת גם השאלה שלי. אני חושב שזה המקום שלך ושלי פה לפנות לצופים בבית ולהגיד, זה הזמן לשקף את מדינת ישראל, יש אתר אינטרנט, יש קולות קוראים, יש תאגיד ציבורי לכלל תושבי מדינת ישראל, וצריך גם לדעת לחלק שווה בשווה את זמן המסך שיש לתאגיד לשדר כדי לשקף את כלל האוכלוסייה, גם אם מרבית האוכלוסייה בסטטיסטיקה שלה היא ימנית, אנחנו עדיין צריכים להראות גם את המיעוט. השאלה אם אתה מסכים שבתאגיד ציבורי צריך גם לתת אפליה מתקנת לטובת מיעוטים. אני מסכים שבתאגיד שידור ציבורי צריך לתת מקום לכלל הציבור ולא רק למיעוט מסוים שמהווה את האג'נדה. אתה מרגיש שיש רק מיעוט מסוים, אני בתאגיד? אני מרגיש שיש בעיקר 80% לפחות, נותן מקום לאג'נדה פוליטית, שמאל קיצונית, ברמה של חדש ושמאלה. אני יכול לתת דוגמה ממש, קודם כל יש לנו את התוכנית היהודים באים, אבל בה אני לא רוצה כל כך לדוע, אני רוצה לדבר דווקא על מה ש... למה לא? כי אני פחות צופה בה, פחות מתחבר להומור. אז אני יכול להגיד לך מהמקום שלי, שהיהודים באים באה לחבר את כל קהילות מדינת ישראל, למורשת, בהומור, בכלילות, במודרניות, בפורמט שהוא טיפה יותר עדכני ל-2020. ואני חושב שהתאגיד עושה הרבה מאמצים כדי לשמש את זה. אגב, יש גם את קופה ראשית, אני רוצה רק להתייחס אולי גם לתוכנית עד כאן, שהיא תוכנית סאטירה כביכול מאוד מצחיק, שחבורת סטנדאפיסטים מריצים צחוקים על ראש ממשלה ועל היותו אח שקול, עזוב את העובדה שהוא ראש ממשלה וצריך לתת לו כבוד מינימלי, לרדת עליו ולהגיד שהוא מושך דיווידנדים מהיותו אח שקול, אחיו של יוני, לדעתי זה בושה וחרפה. ולראות שאתה בעצם מוריד ומרענן את לוח השידורים ומעיף משם את שני האנשי ימינה באמת בודדים שנשארו שם ומשאיר כזאת תוכנית שמאל קיצונית, זו בושה וחרפה. אתה מדבר על דוגמאות קטנות וספציפיות, אבל חשוב לי לומר לך וגם לצופים שוב פעם, אנחנו לא נעסוק ברגשי נחיתות או בתחושה של למה לא משקפים יותר או למה את הדעה שלי לא משמיעים יותר. אני כן רוצה לומר שיש מקום... מה לעשות שיש דעה מסוימת שרק אותה שומעים? רק לא בא לידי ביטוי, מה לעשות? זה צורם לך כאשר אתה שומע משהו שפוגע בדעה שלך, וזה בסדר, כן. לך זה לא צורם כי אתה פשוט לא שומע דברים כאלה. וצופה בערוץ, רואה דברים אחרים, שזה מעניין. אז לכולנו יש איזשהו פילטר, כן. יש לנו עכשיו את גלי צהל, שהסיפור החם והבוער, שאומרים שכנראה צריכים לסגור גם את התאגיד הזה. אולי אנחנו לא צריכים בעצם תאגיד ציבורי? אנחנו לא צריכים בכלל, בואו נפתח... אולי אנחנו יכולים לפתח את התאגידים הפרטיים? בואו נפתח דיקטטורה שבה יש שליטה מלאה רק לראש הממשלה. תשמע, אנחנו לא רוצים שיהיו רק ערוצי טלוויזיה שממומנים על ידי חברות תרופות או חברות דלק או חברות נדלן. אנחנו כן רוצים תאגיד ציבורי שאין לו תלות בגורמים כלכליים כאלו ואחרים. אנחנו רוצים תאגיד שפתוח לכלל הציבור. אני שוב אומר, אכלו לי, שתו לי, לקחו לי... אני ממליץ על מנת שנוכל...
גם החלקים האחרים ש... לפי מה ששומעים ברחבי הרשת, הרבה מהחלקים לא מתחברים לתאגיד. קודם כל, להשמיע את הכל. כדי לשנות את הדברות מבפנים. להשמיע את הכל של כלל הצופים, ואם יש משהו שפוגע בכבודם של קהילות או מגזרים מסוימים, צריך... זה דוגמה האחרונה שאנחנו... צריך... זה לא כל כך פוגע, זה פשוט לא לתת להם ביטוי. יש הבדל בין לפגוע לבין לא לתת ביטוי לאוכלוסייה ענקית בעם שהיא מונה את רובו. אז זה המקום שלך, כבן אדם שזה מפריע לו, לבוא ולדבר, ואולי גם הפורמט הזה, אולי גם הפורמט הזה, להשמיע את הכל, זה לא נוגד את מה שאני אומר, אני בעד. ואם תשים לב, הדעה שלי היא לא להשתיק אותך, ואני מקווה שגם לא תרצה להשתיק אותי אף פעם. חס וחלילה. אנחנו רוצים תאגיד ציבורי. זה לא בערוץ הזה. שישקף את כלל הצופים וייתן מקום לכולם. אני כן אומר, שוב פעם, זה מותר לשים דגש גם על אפליות לקהילות מוחלשות. תודה רבה. אני רוצה קודם כל לתת לך הזדמנות להביע בפני הצופים בבית 30 שניות מסר שאתה רוצה להעביר לגבי סגירת התאגיד. זו המצלמה שלך, בהצלחה. אני חושב שתאגיד השידור הציבורי הוא תאגיד שאי אפשר לקרוא לו ציבורי. זה תאגיד שידור פרטי מכסף ציבורי. המדינה מממנת פרסום של אג'נדות שמאל. אנחנו לא צריכים תאגיד שידור ציבורי במדינה שלנו, בטח שלא כשהוא מוטה פוליטית בצורה חד משמעית. אנחנו אנשים, אנחנו העם, אנשים חכמים, אנחנו לא צריכים שיגידו לנו מה לחשוב ומה לעשות. אנחנו יודעים לפתח, יש לנו חשיבה עצמאית, ברוך השם. אנחנו לא צריכים שיהיו אנשים מורמים מעם ומלמעלה שיבואו ויגידו לנו מה חשוב, מה לא חשוב, מה... אני רוצה להודות לך. יש לך כרגע לירן 30 שניות סיכום, מסר שאתה רוצה להעביר לצופים בבית, בבקשה. אני לירן אוטיק, אני שומר כשרות, שומר מצוות, נשוי לגבר, אני מרכז, נוטה אפילו לימין אפשר לומר, ועדיין מאמין בחופש הביטוי. לדעתי אני משקף את כלל הציבור הישראלי. חבר'ה, תפסיקו להסתכל ימינה ושמאלה. יש צבעים ויש קשת רחבה ויש מקום לכולם, לכן תאגיד ציבורי חשוב מאוד. תודה רבה לך לירן, תודה הראל. אנחנו נצא להפסקת פרסומות. בזמן הזה כמובן יש באפשרותכם להצביע דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20. מיד נשוב. שוב צהריים טובים לכם צופי ערוץ 20, תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו בנושא האחרון להיום. חרמות על מוסדות אקדמיים ביהודה ושומרון. האם הדבר לגיטימי לעשות חרמות על יהודים במדינת היהודים או שמא פסול? בואו נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו להיום. גלי, מה שלומך? האמת, שלומי מלחוץ. יש לנו שני אירועים היום בפורום קפה שפירה, אחד בסניף של רמת גן ואחד בסניף חיפה. שמעתי את הנושא, הרצת אותי לכאן, נסעתי על האופנוע 140 קמ"ש כל הדרך. ממה שמכירים אותך הצופים בבית, אני מתאר לעצמי שלא תהיה לך בעיה להגן על דעתך. אני בטח לא רוצה שאני אגן על דעתו. לא, חס וחלילה. ככה נשאל משהו קטן, קפה שפירה, מה באמת אתם עושים שם? אנחנו, פורום קפה שפירא להשבת ההיגיון לשיח, ובין היתר מנסה לייצר אלטרנטיבה ופתרון לאובדן המוחלט של חופש הביטוי ושל ריבוי הדעות באקדמיה עצמה. ואת הדברים האלה אנחנו חווים ממש על בשרנו. א', כל אלפי האקדמאים המודרים שנמצאים עכשיו בפורום קפה שפירא, מודרים בגלל היותם ציונים מדי, או ציונים בכלל. מתוך התרשמות שלי, אני חזרתי, אחרי שנפטרתי מכל הילדים, חזרתי ללימודים באקדמיה, ואז גיליתי שאנחנו לומדים מרקסיזם ופילוסופיה, מרקסיזם ופסיכולוגיה, מרקסיזם ופרוידיאניזם, מרקסיזם וספרות, מרקסיזם וריטוריקה. ואמרתי לעצמי, אם אנחנו נפתח איזושהי סוג של אקדמיה, כמו פורום קפה שפירה, שתלמד ספרות, פילוסופיה, היסטוריה, אבל בלי המרקסיזם כבר נתנו 90% יותר מאשר האקדמיה. זה מאוד מעניין. ממש בקצרה, מתי אתם התחלתם את זה? התחלנו, זה תלוי, התחלנו, הפורום התחיל לפני 3.5-4 שנים. לפני שנתיים בערך התחלנו להקים את הקתדרה. השנה הקמנו את בית אורי, שזה הבית שלנו, ברמת גן, במתחם הבורסה, ועוד 10 שנים אנחנו נהיה אקדמיה, אמיתית. אני מאחל לכם בעזרת השם. אקדמיה אמיתית. אני רוצה לעבור לדביר. היי דביר, מה שלומך? מעולה. ברוך השם. בוא תציג לנו את עצמך מעט. אז אני דביר, בן 23, משפטן.
פעיל זכויות אדם ופעיל במפלגת מרץ, והאמת גם פעיל מרכזי בליברלים במרץ, שזו קבוצה בתוך מרץ שמנסה להדגיש נושאים כמו חופש ביטוי. ליברליות זכות... במרץ, ליברליות אתה במרץ. סקרנת עכשיו בדבריך. כן, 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 אני חבר בקבוצה חדשה שנקראת הליברלים במרץ. מרץ מקבלת את הקבוצה הזו ומאמצת אותה? תשמע, זה לא עניין אם הם מקבלים או לא מקבלים, אנחנו שם. זאת אומרת, יש הרבה אנשי מרץ שרוצים מדיניות שפויה מבחינה כלכלית, מאמינים בחירות ומאמינים בפתרון של שלום עם הפלסטינים. וזה דווקא מאוד מתקשר לנושא של החרם, כי דווקא שם יש הרבה מגמת השתקה, כמו שראינו בחוק החרם, ולכן אני גם שמח להגן פה על העמדה הזו. אז אתה בעצם אומר שאתה בעד חרמות על מוסדות אקדמיים ביהודה ושומרון. אני חושב שזה כלי לגיטימי. אני רוצה שלא תגיד את זה לי, אני רוצה שתגיד את זה לצופים בבית. רק ברשותך, אנחנו נזכיר לכם שיש באפשרות כל אחד ואחת מכם הזדמנות להשפיע ולהצביע דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך אתר ערוץ 20 ולבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. יש לך 90 שניות ויר לשכנע את הצופים, זו המצלמה שלך, בבקשה. אז חרם על ההתנחלויות זה כלי שהוא לא רק לגיטימי, זה כלי שהוא נמצא בליבת הדמוקרטיה. חרם זה כלי שהוא לא אלים, יש הרבה חרמות על מדינות וגופים שעושים דברים שאידיאולוגית אנחנו לא מסכימים איתם, ואין מה לעשות, אנשים שנמצאים בצד השמאלי של המפה הפוליטית רואים את החרם ככלי שהוא מרכזי בארגז הכלים שלהם. ניסיון להגביל את החירות, להחרים או להביע עמדות פוליטיות בצורה לא אלימה, זה ניסיון פסול, זה ניסיון שגם יש לו פוטנציאל לגרום להקצנה, יש לו פוטנציאל לגרום לתחושה שאי אפשר להביא לשינוי דרך המערכת הפוליטית ובאמצעות כלים פוליטיים לא אלימים. והאמת שאני גם מאוד מופתע שגלי נמצאת פה מולי בדיון הזה, בתור מישהי שתומכת בנושא של חופש הביטוי וגם תרגמה ספר של ג'ורדן פיטרסון שמדבר על חופש הביטוי ומדבר על החשיבות של זה, אז קשה לי להבין למה להדיר ביטויים כאלה מהשיח. למה חרם, דווקא חרם, זה משהו שהוא לא לגיטימי. אוקיי, אז דבריך ברורים. אני רוצה עכשיו לעבור אלייך, גלי. יש לך 90 שניות להסביר לצופים בבית מדוע חרם על המוסדות האקדמיים ביהודה ושומרון אינו לגיטימי. טוב, אם כבר ידידי המלומד הזכיר את ג'ורדן פיטרסון, אז אני אזכיר עם ציטוט אחר של ג'ורדן פיטרסון. בטבח המוני אין שום צד נכון לעמוד בו, ולהיות בדיון שבו מישהו מעלה על דעתו את רעיון האיועים שמוסד חינוכי להשכלה צריך להיות מוחרם מאיזושהי סיבה שהיא, זה כבר להיות בצד הלא נכון של הדיון, של דיון שלא צריך בכלל להתקיים. עכשיו, יפה שדביר העלה את בפלפול הנפלא הזה, שכמובן חופש, בשם חופש ביטוי, צריך לא לסתום את הפה לקוראי חרם. אבל יש כאן שלילה על גבי שלילה על גבי שלילה. עכשיו, אם אני מבינה, איכן דביר, אתה התבלבלת קצת, כי אם אתה בא אם אתה בא מהרעיון הליברלי, אז אני מבינה שמשם הוצאת את הרעיון של חרם צרכנים. חרם צרכנים זה רעיון מצוין. אם אני לא מרוצה מחברה מסוימת, אני יכולה לא לקנות ממנה, וזה חשוב מאוד. אבל חרם ממסדי על מוסד לימודי אקדמי, מה, לפי איזה קריטריונים, ומה יהיו הקריטריונים אחר כך? של שריפת ספרים? של צנזורה של סרטים לא ראויים, או במקום הלא ראוי, או נעשו על האנשים הלא ראויים, או ניתוץ פסלים, או לשרוף אנשים. אני רוצה להודות לך, באמת גלי, דברייך ברורים, ואני אשאל אותך שאלה קטנה. האם אנחנו באמת לא פוגעים בדמוקרטיה, בחופש החרמות אפילו, סוג של חופש של צרכנים? לא, אין חופש להחרים, בטח לא מוסד שלם, בטח לא מוסד אקדמי שכל כולו הוא... מה זה אקדמיה? אקדמיה זה גוף אקס-טריטוריאלי, במהותו, אתה יודע שאסור להכניס משטרה לאקדמיה. זה אקדמיה, כל אקדמיה היא כמו הוותיקן. עכשיו לחשוב שמוסד לימודי אחר, שזה כל שבעת האוניברסיטות הגדולות של המל"ג, רוצה להחרים אוניברסיטה רק בגלל שלדעתו היא במקום הלא נכון, של האידיאולוגיה הלא נכונה, זה תועבה שאי אפשר להעלות על הדעת. זה לא עניין של לא חופש ביטוי. זה, כאן אנחנו כבר נמצאים בדרך לאנשים הלא ראויים, לידע הלא נכון, להשכלה הלא נכונה, למי שלא יקבל את תקציבי המחקר, מי שהספרים שלו לא יישרפו, ובסופו של דבר, מי שאת האנשים שלנו אנחנו נהיה מוכנים שיישרפו. ואני אשאל שאלה שאולי היא קצת קשה לחלק מהצופים בבית.
זה יכול להיות מזכיר לנו תקופות מעט יותר אפלות? אפלות? לא, על סטרואידים. כי תראה, אני קוראת סיפורים וספרים מתקופת המהפכה הבולשביקית. היא הייתה הרבה פחות רדיקלית והרבה יותר איטית ממה שקורה היום בארצות הברית. ואני רוצה להגיד לך שאני אחוזת בעתה. כי בדיוק מהמקום הזה, שבו אנשים קוראים לחרם כי מבחינה פוליטית לא מוצא חן ביניהם שיהודים חיים באיזשהו מקום, משם כבר מגיע, שריפת הספרים כבר הגיעה, חרם על ספרים של אנשים שלא מביעים את הדעה הנכונה כבר הגיע, ניתוץ פסלים כבר הגיע, לברית המועצות זה הגיע יותר הרבה שנים אחרי. זה דברים שבעצם כבר קרו בעבר ואנחנו צריכים ללמוד מהם, את אומרת. זה לא רק שזה קרה בעבר, בעבר במקומות הכי רדיקליים, ברוסיה הסטליניסטית זה קרה יותר לאט. אני רוצה לשמוע את דביר, באמת, להתייחס לדבריה. אנחנו היינו בתקופות חשוכות כמו באמת מסך הברזל ברוסיה וכמו השואה שעברנו ודברים שאנחנו יודעים שחרמות יכולות להוביל לדברים הרבה יותר קיצוניים. אתה לא חושב שזה המצב במדינת היהודים להחרים מוסדות שבעצם נבנו בשטחים של היהודים? חס וחלילה. קודם כל, אני רוצה להגיד שזו דמגוגיה שאין כדוגמתה להשוות בין חוקר שלא מעוניין לשתף פעולה עם מוסד אקדמי, שהוא לא מסכים עם ההקמה שלו וחושב שההקמה שלו נעשתה בחטא, לבין שריפת אנשים. אני חושב שזו באמת השוואה שהיא לא מקובלת בשום צורה, ואני דוחה אותה מכל וכל. החרם הוא לא בגלל שהם יהודים. החרם הוא בגלל שמדובר באוניברסיטה שהוקמה בהתנחלות שהיא לא חוקית. זו לא עמדה רק שלי, זו לא עמדה רק של מרת, זו עמדה של רוב העולם המערבי, של האום ושל המשפט הבינלאומי. אנחנו נמצאים במדינת ישראל, זו לא עמדה של רוב מדינת ישראל, אבל אני רוצה שתנסה לשכנע את גלי בדברים שלך. רוב העולם המערבי, רק לפני 80 שנה, אני כרגע אשאיר אתכם להתעמת, ואני רוצה שהצופים בבית יראו באמת מי משכנע אותם יותר. בבקשה. אני חושב שאפשר להשוות את הגישה של גלי לבן אדם שאומר, אני בעד חופש ביטוי, כל עוד זה לא מפריע לי. אני בעד מה שטוב ואני נגד מה שרע. מי שמח לקבוע איזה סוג של חרם? מי שמחה לקבוע? עכשיו, שאנחנו מדברים לא על חרם, לא, שאנחנו מדברים על חרם אקדמי, ואני רוצה כאקדמי, ואני רוצה להבהיר כאן, זה לא שחוקר החליט שהוא לא רוצה לשתף פעולה עם אוניברסיטה, שזה בסדר גמור בשביל, בעיניי. אני גם לא הייתי רוצה לשתף פעולה עם אוניברסיטה שנמצאת, העברית שנמצאת בהר הצופים, מכיוון שעד ששת הימים היא הייתה בצד הירדני. אני לא רוצה לשתף פעולה עם אוניברסיטת תל אביב שיושבת על שייח' מונס, שאיפה שאני גרתי ליד. אני עוד זוכרת את הכפר הערבי, ואני יכולה לא לרצות לשתף פעולה. שאנחנו מדברים על חרם אקדמי, אתה יודע טוב מאוד על מה אני מדברת. לא, אני מדברת, חרם לא. אקדמי אני זו מדברת, החלטה של מוסד או של אינדיבידואל. אני מדברת על המל"ג, שבמשך 7 אוניברסיטאות ניסו לעשות הכל, לפנות לבג"ץ, להחרים, לא להחרים, לשלול את קיומה של האוניברסיטה, כולל הדבר היותר לא נכון, חמור, לשלול את הקמת החוג לרפואה שבמדינה כל כך משוועת לרופאים, רק בגלל גלי, העמדה הפוליטית הרדיקלית האנטי-ציונית שלהם. גלי, אם היית קוראת את עמדת המל"ג כמי שהוגשה לבג"ץ ואת עמדת הות"ת, קראתי, אז היית רואה שההתייחסות שם לא הייתה למיקום הגיאוגרפי של אוניברסיטת אריאל, אלא לשיקולי כדאיות, האם כדאי להקים אוניברסיטה חדשה בישראל או לא. ומעבר לזה, אני אגיד לך משהו אחר. כרגע יש בישראל ממשלת ימין. יכול להיות, כמו בכל מדינה דמוקרטית, שעוד שנה, שנתיים, 5, 10, 20, תקום בישראל ממשלת שמאל. האם את רוצה לתת לשלטון את הכוח לקבוע איזה חרם הוא לגיטימי ואיזה חרם הוא לא לגיטימי? לא, איזה ביטויים קובע, של חופש לא, הביטויים לא, לגיטימיים לא, ואלה לא, לא גיטימיים? לא קשור זה בולשביזם. לא, זה בולשביזם. מה שאתה רוצה לעשות זה לעקוף את הממשלה, לעקוף את הרוב, לפנות לבג"ץ, והמל"ג, המל"ג ניסה עשרות דרכים, כולל ניגודי עניינים שלא היו קיימים, כולל זה. בסופו של דבר, אתה צודק, זה עניין של תקציבי מחקר. זאת אומרת, האוניברסיטאות הגדולות שומרות על עצמן מפני תחרות, זה לא דיון כרגע. אוניברסיטת אריאל הוקמה, הליכים המשפטיים נגמרו. כרגע אנחנו בדיון על החרם. אתה לא היית נמצא כאן אם היית חושב שמדובר בחלוקה תקציבית, וזה לא קשור בכלל ליהודה ושומרון. זה הכל קשור ליהודה ושומרון. אני מתנגד אידיאולוגית לקיומן של התנחלויות בניגוד לחוק הבינלאומי. בסדר, זכותך. זכותי, וכחלק מזכותי, אני אחליט עם איזו אוניברסיטה לשתף פעולה או לא לשתף פעולה. וכשאת... דביר, בן כמה אתה? 23. 23. עכשיו תראה, אתה מן הסתם, אם אתה בן 23, אתה עתודאי. לא. אתה לא עתודאי. לא. אז איזה תואר יש לך, אם אפשר? משפטים. במשפטים. אוקיי, אתה כבר לומד משפטים. אתה בגיל 23 נכנסת לתוך מערכת שבה אני מכירה היטב את המערכת האקדמית, ואני יודעת בדיוק איפה אתה לומד. אתה לומד במקום שבו מרבית המרצים
שולחים את הסטודנטים שלהם לעמוד בראש מהפכות. עכשיו, מה הפירוש מהפכה? מהפכה היא מתוקף הגדרה לא דמוקרטית, מכיוון שאם הרעיונות היו דמוקרטיים, לא היה צריך מהפכה. אבל הדיון כרגע זה לא המהפכה אלימה תיאורטית, הדיון כרגע זה החרם. הדיון כרגע הוא על זה שאת מכניסה את כל הביקורת שלך על האקדמיה בתוך הרכי הדיון של החרם. איך עולה בדעתך הדביר בגיל 23, ואני מאוד מכבדת את הגיל הזה, יש לי, הקטנה שלי בגיל הזה, איך אתה עולה על דעתך שלך יש רעיון, אתה חושב שההתנחלויות לא חוקיות, ומתוקף כך אתה חושב שהדעה שלך צריכה לנהל איכשהו את העולם, זאת אומרת, למנוע מסטודנטים ללמוד באריאל, למנוע מחוקרים לחקור באריאל? לא, אני חושב שזה זכותי להחליט עם איזו אוניברסיטה אני רוצה לשתף פעולה, וזה זכותן של אגודות מקצועיות ואגודות של פרופסורים ומרצים בכל העולם להחליט עם איזו אוניברסיטה אני רוצה לשתף פעולה. ולעמדתי, ואני אגיד לך גם מעבר לזה, את מדברת על מהפכה, אבל אם כבר, כשאת לוקחת את הכלי הזה, את יוצרת את התנאים למהפכה, כי את גורמת לאנשים משמאל או מהצד הפלסטיני להרגיש שקולם לא נשמע, שגם כשהם הולכים על הכיוון הלא אלים, כיוון של חרם, שאין חולק שזה כלי לגיטימי במדינה דמוקרטית, דעתך, את לוקחת להם את הכלי הזה. מה דעתך שאני אבוא אליך הביתה, הדעות שלך לא מוצאו אתכם בעיניי, אני אקח באופן לא אלים את כל הרכוש שלך. אז זה לא אלים, תגיד תודה. פגיעה ברכוש זה אלימות. פגיעה ברכוש זה אלימות. חרם, אין אלימות גדולה יותר, אין אלימות סמלית אמנם, אבל גדולה יותר מהשתקת ציבור שלהם. ואני אגיד לך עוד משהו. אז אם אני לא רוצה לקנות מחנות, אני אלים כלפי החנות הזו? לא, אנחנו מדברים על ממסדי. אני אמרתי לך מראש שחרם צרכנים, אדרבה ואדרבה. ברמה הממסדית, לאוניברסיטאות יש את דרכי הפעולה שלהם בכל העולם. ברמה הממסדית, אם אוניברסיטת דבלין עושה הצבעה, אם להחרים או לא להחרים, זה זכותה, זה לפי המנגנונים שלה. ודרך אגב, האקט של האלימות וההשתקה הוא זה שיצר אותך, הוא זה שיצר את כל הבוגרים של כל האקדמיה, כבר בדור אחד או שניים, ששניהם חושבים, שכבר שני הדורות חושבים בדיוק אותו דבר, הם עברו עם דוקטרינציה, ולא לגופו של אדם. דוקטרינציה וקולם של אלה שמדברים בזכות זה, למשל, העובדה שלא נכון שיהודה ושומרון הם לא חוקיים של מדינת ישראל, או שיש בעיה חוקיות, העובדה שגם מתנחלים הם בני אדם, העובדה שיותר טוב שאותו חוקר שמחליט להחרים את אוניברסיטת אריאל, כי היא לכאורה תופסת... דרך אגב, גם... יושבת באדמות שכאילו של העם הפלסטיני, אותו חוקר לא מחרים את אותם פלסטינאים שהאג'נדה שלהם והאמנה שלהם הייתה נשארה מאז ומתמיד להשמיד כל יהודי ושכל מדינת ישראל תהיה שלהם. דרך אגב, גם מדינת ישראל משתתפת בחרם על ההתנחלויות, הרי כשמדינת ישראל חתמה על הסכמים עם האיחוד האירופי כמו הורייזון 2020, ישראל הסכימה להכליל באמנות האלה עם האיחוד האירופי סעיפים שמחריגים את ההתנחלויות מקבלת מענקי מחקר. גרוע מאוד, גרוע מאוד. אז מצד אחד, תומכי ממשלת ישראל הנוכחית מגיעים ואומרים שזה צעד לא לגיטימי, אבל מצד שני, כשזה מתאים לאינטרסים הפוליטיים, לא, זה צעד לא לגיטימי, זה לא צעד לא לגיטימי, וזה לא הדבר שבו שיגרום לי לתמוך בממשלה. אני שם לב ששניכם באמת חלוקים עדיין בדעותיכם. אני רוצה גם לשאול שאלה נוספת קטנה. באמת, אם אתה בתור צרכן פרטי רוצה להכין אוניברסיטה כלשהי, אני לא חושב שלזה גלי מתכוונת, וזו זכותך, זו מדינה דמוקרטית. השאלה, ברגע שיש לנו מוסדות שמקבלים כספים מהמדינה, והם מחרימים בעצם מוסדות אקדמיים אחרים, האם יש לזה לגיטימיות? האם המדינה לא צריכה לעצור אותם? ודבר נוסף קטן, אתה אמרת שאנחנו נמצאים בשלטון ימין, למרות שכמו שאנחנו שמים לב, מי שמנהל אותנו הרבה יגידו, והיו לנו דיונים גם בתוכנית שלנו, זה לא הממשלה בעצם, אלא שלטון הפקידים. אז אנחנו שמים לב להרבה הרבה הרבה מגמתיות לצד שמאלי, או לצד שאפילו אנטי-ציוני, והייתי שמח שתתייחס לזה. אוקיי, קודם כל, שלטון הפקידים לא הכריח את בנימין נתניהו לחתום הסכמים עם האיחוד האירופי שמחריגים את ההתנחלויות. בנימין נתניהו במקרה הזה עשה החלטה טובה. אני נותן לו את הנקודה הזאת. זאת החלטה עסקית, לא החלטה מוסרית. אני לא חושב שזה חטא. אני חושב שזה הקשבה לחוק הבינלאומי. עכשיו, מעבר לזה... הם פחות אזרחים ממך, אזרחים ביהודה ושומרון. החוק הבינלאומי לפני 80 שנה היה לרצוח את כל היהודים, אוקיי? החוק הבינלאומי יכול ללכת לחפש אותי בסיבוב. רגע. זה היה החוק הבינלאומי. אני רוצה לתת לכם, זמננו ממש קצר, גם לך וגם לגלי היקרה, מילות סיכום שתוכלו להעביר את המסר לצופים בבית. נתחיל איתך, דביר. זו המצלמה שלך. 30 שניות, בבקשה. היום ממשלת ישראל העבירה חוק, יש חוק שבעצם אוסר עליך
לקרוא להחרמה של ההתנחלויות. גלי חושבת שהדבר הזה הוא לגמרי לא חלק ממעגל הלגיטימיות. אני מבקש את הצופים בבית שיחשבו עם עצמם, האם הם רוצים שלשלטון יהיה את הכוח להחליט אילו ביטויים בלתי אלימים הם לגיטימיים או לא? האם אתם רוצים שהשלטון ישפוט אתכם בדין פלילי או בתביעות אזרחיות או ירדוף אתכם בכל צורה אחרת רק בגלל שקראתם לבצע פעולה לא אלימה? לדעתי לא, התשובה ברורה. תודה רבה לך דביר, הדברים ברורים. אנחנו נעבור למילות סיכום שלך גלי, בבקשה, 30 שניות, זו המצלמה שלך. דביר ידידי פה אמר בתחילת השיחה שהוא לא מבין איך מגיעים מחרמות לשריפת אנשים. והנה עכשיו הוא מחיש את זה בצורה הכי ברורה מה הוא לא מבין. מה שמצד אחד שולל מממשלה לגיטימית שנבחרה על ידי הרוב, להכריע את ההכרעות שלה, שהרוב, כאילו, לבצע מדיניות של הרוב, ותוך כדי זה כך הוא כופה את המדיניות של המיעוט הלא מקובל, שלא שייך למדינת ישראל, כי זה מחוץ למדינת ישראל, כי אם לא יהיה חרם, אז יהיה אלימות. רבה רבה לך גלי, תודה לך דביר, אתם נעמתם לנו מאוד, ואני מניח שהצופים בבית ימשיכו להתווכח גם אחרי שהתוכנית הזאת תסתיים. ואנחנו באמת הולכים לסיים את התוכנית הזו עכשיו. אני רוצה להודות לכם הצופים בבית, יש באפשרות כל אחד ואחת מכם עדיין הזדמנות אחרונה להצביע, להשפיע באמצעות האפליקציה של ערוץ 20 ובאמצעות האתר. אני רובי יונה, מאחל לכם יום נפלא ואנחנו ניפגש בתוכנית הבאה.